לנו פה צוות מדהים שארגן פה מיטאפ, משהו שרצינו לעשות כל כך הרבה זמן, ובעקבות כל מיני אתגרים כאלה ואחרים שכולכם מכירים, לצערי זה נדחה ונדחה ונדחה, ואני שמחה שסוף כל סוף הצלחנו להוציא את זה לפועל. אנחנו ממש שמנו דגש על הרצאות שהן באמת רחבות יותר, שיגע לכמה שיותר אנשים. מה אנחנו נשמע? טוב, אז קודם כל תודה לכל מי שבא. אנחנו סופר מתרגשים שאתם פה, וזה לא מובן מאליו גם ככה לנסות להרים את הדברים האלה גם בתקופה כזאת, גם בתקופה קצרה, אז כל מי שבא באמת תודה רבה. רותם צודקת, אנחנו מנסים ככה להחיות מחדש את הקהילה, להחיות מחדש את המנהג הזה של מיטאפים פה, להביא את המיטאפים של תל אביב אלינו פה לרחובות, לשפלה, כדי באמת להנגיש את זה קצת יותר לאנשים שיותר קשה להם לצאת. אז באמת המיטאפים שלנו רוצים להתעסק יותר בתכנים שהם יותר נוגעים לאנשים, יותר לכולם, לא ננסה להתעסק כאילו טכנולוגיה ספציפית. היום יהיה לנו שתי דוברים סופר מעניינים, יהיה לנו את יונתן מחברת וונאז', אני מניח שאני אומר את זה נכון, וונאז', שידבר איתנו על איך כותבים יותר טוב טסטים, ויהיה לנו פה את שרון שהוא דירקטור במוביט, שידבר איתנו על innovation ב-Gen AI בעולמות שלנו.